רוצה לחזור, כאילו? טוב, נשים להם פיתות? חבר שלנו, עם החמגשיות? כמה עולים כדורי פלאפל? לא, אפשר כדור אחד לטעום? תודה. אני אקח ניסל בפיתה. אני אקח ניסל בפיתה. חומוס וטחינה. לא, לא. לא. חינה. קמים אחרי? שם הדרך לא חולך. עם שתייה או בלי? בלי. חינה, סלוטי שם. אפשר שקית ניילון שלא ינזל? אפשר סרט נעלו? אתה רוצה לקחת את זה? לא, פשוט שלא ינזל לי. אין ניילון? מה לשים לך בשניצל? הנה, סלט. חמות טוב מהפכון חמות משהו וואו אחרי
מלא הזה שלך? כן. מעניין מה הטווח והמהירות של זה. Thank you.
מעניין מה הטווח והמהירות של זה. מה אני פה אבל? אתה רואה עצמי, אני לא רואה, אני לא יודע מי. Thank you.